תודה רבה. אני, אורי, אתה ביקשת מאיתנו בעצם להציג איזה מניפסטו. אמרת, מה באופן אישי הצירוף הזה אומר לך? אני רוצה לנסות לעשות את זה, וזה אומר לחזור לאיזה שהם דברים יסודיים מאוד. להנחות יסוד. שחר, אתה דיברת על ציפור הנפש, על שאלות של... אז הנה, אמרת לנו, תציגו את ציפור הנפש שלכם בעשר דקות, אבל זה טוב, דווקא זה אילוץ טוב. ואני רוצה להתחיל בזה שהשאלה הזאת שלכבודה מוקם המרכז הזה, לברר את היחסים של ההגדרה המורכבת הזאת, היא שאלת היסוד והמפתח שעתידה וגורלה של מדינת ישראל תלוי בה. אני אומר את זה בגלל שפרויקטים אנושיים מובסים לא על ידי איומים חיצוניים, שיש להם יכולת להתמודד איתם ברמות כאלה ואחרות, אלא על ידי מתחים פנימיים וסתירות פנימיות שקיימים בתוכם, שהמאמץ האנושי הזה לא מסוגל לברר ולהכיל. אז אתה שואל אותי, מבחינתי זאת אולי השאלה הקיומית המרכזית החשובה ביותר לעתידה של מדינת ישראל והחברה הישראלית. אני מתחיל בהנחה הזאת. והשאלה שאני רוצה להציב, ואני פה אולי מול רחל קצת, בוא לא נוותר על ההגדרה העצמית היהודית של המדינה, אבל נתחיל באילוצים שהמחויבות הדמוקרטית מטילה על סוג כזה של הגדרה. איזה אילוצים? ויש שני אילוצים ראשוניים, והאילוצים האלה מבחינתי הם לא ניתנים לפשרה, למסע ומתן, להגדרה מחדש, הם בעצם בבסיס הלגיטימציה של המדינה. האילוץ הראשון הוא, או אזור חיכוך אפשרי ראשון שמטיל אילוץ, שלא תיווצר מציאות שבשמה של ההגדרה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ישלל מאחד מאזרחיה או מאחת מקהילותיה חופש הדת. תראית זה בצורה מאוד ישירה. זה אומר שיש איזשהו פיתוי בהגדרה של מדינת ישראל כמדינה יהודית להשתמש במנגנון הכפייה של המדינה, ואצלי מדינה זה מנגנון כפייה, לא אווירה ולא... אני מדבר על המבנה החוקתי שלה. בסוף המבנה החוקתי יש איזשהו שוטר. כשאנחנו מדברים על המבנה החוקתי, יש איזשהו פיתוי לעזר במנגנון הכפייה המדינתי, להגדיר את זהותם היהודית, הדתית, כזאת או אחרת של אזרחים. הנה מגבלה. היא מגבלה שעכשיו לא בדיוק תסביר לנו את הסדרי השבת המסוימים, כי לאדם, אני לא חושב שלאדם יש את זכות התנועה המוחלטת להגיע לביתו בדרך הקצרה ביותר האפשרית. אחרת רמזורים זה פגיעה בזכות מוחלטת. אני לא מדבר על סוג כזה של הסדרים. הם נתונים לדיון מאוד מעניין. אני מדבר עכשיו על עיקרון. לא תיתכן מדינה יהודית שבשם הזהות שלה כיהודית היא תפגע בחופש הדת של אזרחיה. עכשיו פה, למה האילוץ? בגלל שבמדינה מודרנית, ליברלית, תפקידה היא לא להגדיר לך אורח חיים כזה או אחר, אלא להגן על זכותך לבחור את אורח חייך בשאלות האלה, כל עוד אתה נותן זכות דומה לקהילה ולאדם שנמצא על ידך. אני מתחיל ממושכלות ראשונים. אגב, אני רוצה גם להעיר שבניסיון להשתמש בפיתוי הזה, וצריך לזכור שיש פה עדיין איזושהי אירוניה, יש פה איזו אירוניה, כי מדינת ישראל אחרי הכל הוקמה בהרבה מובנים על הפם ועל חפתם של היסודות המסורתיים דתיים, באופן פרדוקסלי העניקה להם מנגנון כפייה שלא שיערו מבותינו, ועכשיו השאלה איך הם השתמשו בו. זאת אומרת, אסור, מדינת ישראל גם אגב, אם היא
אם היא תיכנע לפיתוי הזה, היא לא תוכל להיות בו זמנית מדינה יהודית ומדינת היהודים, בגלל שיהודים אין להם קונצנזוס משותף על יהדותם. ואחד הדברים היותר מחייבים, היותר פרדוקסליים בשאלה הזאת, בחוק השבות, שעניינו, שאני תומך בו, בלב מלא, שעניינו אולי המאפיין הבסיסי ביותר של הגדרת מדינת ישראל כמדינת היהודים, זה ביתם, לכאן הם שייכים, הם יכולים לבוא הנה, רוצים להכניס הגדרת יהודיות שמדירה 70% מיהודי אמריקה ממדינת ישראל, כהלכה. אז זה מושכל ראשון. אני מדבר עכשיו על המושכלות הראשונות. האילוץ השני, זה שבשמה של הזהות הלאומית המדינתית, ייפגע השוויון של האזרחים הלא יהודים, או כל אזרח שהוא בפני החוק. זה מצב שהייתי אומר ישמוט את בסיס הלגיטימציה של המדינה מבפנים. אם בגלל שמדינת ישראל היא מדינה יהודית, תהיה חלוקת משאבים, אני לא מדבר עכשיו רק על זכויות דה יורה, דה פקטו, לא הוגנת, מפלה, בין אזרח לאזרח, במשאבים פר קפיטה בתשתיות, בחינוך, בעוד המון דברים של ועדת, אני חושב שהמסמך של תאודור הוא אחד המסמכים החשובים והיפים ביותר שכתב נציג רשמי של מדינת ישראל. אם בשם ההגדרה הזאת של מדינת ישראל כמדינה יהודית נפגע השוויון בפני החוק של האזרחים, בסיס הלגיטימציה של מדינת ישראל נשמט. אני אגיד את זה בצורה פשוטה. מדינה, אם היא רוצה להיות לגיטימית, היא צריכה לשמור על שני דברים. אחד, על חופש הדת של אזרחיה, והשני, של השוויון של אזרחיה בפני החוק. הנה, שחר, שאלת אותי, שאלת אותנו, מה זה ציפור הנפש? על מה אין דיון? כמובן, אתה יכול להגיד, אוקיי, האם אלה יהיו זכויות מיעוטים, האם אלה זכויות קבוצתיות? אנחנו יכולים, בתוך המרחב הזה יש תמרון, אבל האם יש מחויבות? אני מדבר עכשיו על מחויבות. אגב, אחד הדברים המעניינים ביותר, הגענו היום למציאות פוליטית, פה רחל, את צודקת, הגענו פה למציאות פוליטית שאין בכנסת, או אנחנו לא מצליחים להשיג בכנסת רוב, לאשר את מגילת העצמאות. זה בדיוק, כי הנותן. כביכול, אבותינו היו פחות פטריוטים מאיתנו, מייסדיה של המדינה הזאת, כי הם היו מכונים לדבר על המילה הזאת שנקראת שוויון. שזאת מילה שהיא כנראה חסם אדיר להגיע להסדר חוקתי, או על בסיס של שאלות של חופש דת, או על בסיס של אזרחות. ואלה, הנה מגבלות. מגבלות שוב שהן לא, הן לא איזה שהן מגבלות צד, הן נוגעות ליסוד הפה של לגיטימיות ריבונית משטרית של איזשהו משטר. עכשיו אנחנו שואלים את עצמנו, אם כך, תסביר לנו במה המדינה היהודית. ואגב, אני בהתחלה את חוק הלאום, היה לי יחס אמביוולנטי לפרויקט, אמרתי, בדיעבד אני אומר, אוקיי, בוא ננסה להגדיר חוקתית, כי להשאיר את זה ברמה המורפית הזאת של איזשהו מושגים שלא כדאי להגדיר אותם, זה כבר מאוחר מדי, אולי פעם אחת ולתמיד נגיד לעצמנו, לעולם, לאזרחינו, למה אנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים שמדינת ישראל היא מדינה יהודית, שוב, ברמה החוקתית. וכמובן שיש להפריד בין השאלות של מה יהדות למה זה מדינה יהודית. יהדות יכול להיות צורות עמוקות ומסובכות. הדבר האחרון שאתה רוצה, ש-120 חברי הכנסת שהם יהודים ולא יהודים מופלגים,
וכולי, הם כבר ינסחו לנו מהי יהדות. זה באמת משהו שאתה לא רוצה. עכשיו, אני רוצה שוב במונחים של קרדו, עם כמה שאפשר לעשות את זה. להגיד למה אני מתכוון. שחר אמר שמדינות לא יכולות להיות ניטרליות, ואין מדינות ניטרליות. והתקפה על הלגיטימציה של מדינת ישראל בגלל שהיא מדינה יהודית, כאילו היא מתייחדת בכך. היא התקפה צבועה, כי היא לא מדינת הלאום היחידה. לפעמים אני שומע את מתנגדי ישראל, מתנגדי הלאומיות היהודית, שאומר, רק נפתור את ה... רק נשיל מהיהודים את הזהות הלאומית, תהיה לנו בר מצווה קוסמופוליטית בכל העולם. כאילו, היהודים הם מדינת הלאום היחידה. יש מדינות לאום, הן לא ניטרליות, הן לא צריכות להיות ניטרליות. כשקטלוניה תזכה, אם תזכה לעצמאות, היא לא תהיה מדינה ליטרלית. אני רוצה לדבר על המרכיבים של מדינת ישראל כמדינה יהודית, באמת על רגל אחת. אני רוצה לדבר על ארבעה מרכיבים. המרכיב הראשון זה המחויבות של מדינת ישראל כמדינה לגורל היהודי בכללו. זה המובן הבסיסי ביותר של הגדרה עצמית לאומית. מדינת ישראל כמדינה, כריבון. יש לה אחריות לכלל יהודי העולם, לא רק לאזרחיה, אחרת היא לא תהיה מדינה יהודית, תהיה מדינה של ישראלים. וכל אדם או קהילה שנפגע חס ושלום באשר הוא יהודי, יש למדינת ישראל אחריות כלפיו. אגב, זה גם אחריות בפעולות שלה לא לפגוע בעקיפין ביהודים באיזשהו מקום אחר. גם זאת אחריות מדינתי. אם ניקח מקרה תיאורטי, לגמרי תיאורטי, אם מועמד רשמי או אדם נושא משרה רשמית במדינת ישראל משפיל נציג של מדינה אחרת, מושיב אותו באיזושהי כיסא אחר, הוא צריך לזכור שיש קהילה יהודית איפה שמחויבותו כשר או סגן שר או מה שזה לא יהיה. יש לו מחויבות כלפי יהדות העולם בכללה. שוב אני אומר, זה לא מייחד את מדינת ישראל, זה לא הופך אותה לאנומלית. מדינות יש להם זיקה לבזורות שלהם. אם תהיה מדינה פלסטינאית בצד ישראל, אני מניח שתהיה לה אחריות לבזורות הפלסטינאיות, צריכה להיות להם אחריות לבזורות. זה מרכיב ראשון. המרכיב השני הוא חוק השבות, שלכל יהודי יש זכות לאזרחות במדינת ישראל, ואגב זה לא יכול להיות מסלול האזרוח היחיד במדינת ישראל, יש עוד נמה מסלולי אזרוח אחרים. המרכיב השלישי, פרופסור ברק הזכיר את המרכיבים האלה, אני מנסח אותם בצורה אולי יותר קומפקטית ו מחודדת. הסמלים הציבוריים, סמלי הלאום, לאורך השנה, השפה. אני תמיד במונדיאל סופר כמה מדינות יש להם צלב על הדגל. אני חושב שהגעתי ל-18. זה לא הופך אותם למדינות גזעניות. והמרכיב הרביעי זה שאולי המרכיב הכי חשוב, שבעצם איזשהו מובן בו אנחנו הכי חוטאים כמדינה, זה שמערכת החינוך הממלכתית הציבורית המדינתית יש לה אחריות ליצירה ופריחה והמשכיות של תרבויות יהודיות. אני אומר את זה בלשון רבים. אגב, למי שרוצה, ואני איתו בעניין הזה, ופה מנחם מאוטנר, פרופסור מאוטנר, אני פה, זה יכול להגיד, כן, יש למיעוט, כמדינה רב תרבותית, מרכיבים, נגיד 3 ו-4, יינתנו למיעוטים ערבים במדינת ישראל, כן, הכרה בשפה הערבית כשפה רשמית,
מערכת חינוך של ממלכתית של המוסדות החינוך הערביים שיתפחו מסורות אסלאמיות נוצריות שקשורות בחיים החינוכיים תרבותיים של העולם הזה. ופה אולי המבחן הגדול ביותר, זה מבחן לא קל, זה מבחן שאנחנו עומדים בו שוב ושוב בבעיה. מה שיבחין אחרי הכל, זה, שוב אני אומר, אני חושב דברים בסיסיים לפחות מבחינתי, מה שיבחין בצורה הכי ברורה, וזה המבחן הכי גדול למדינת לאום, מה שיבחין מדינת לאום ממדינה לאומנית, זה לא העובדה שאין לה זהות, שהיא מדינת כל אזרחיה, אלא זה האופן שבו היא מתנהלת מול המיעוטים שנמצאים בתוכה. זה המבחן האולטימטיבי של המדינה הזאת. אז אני ניסיתי באמת לענות לאתגר שלך, אורי, לשאול, אוקיי, בוא תגיד לנו מה אתה חושב על הבעיה הזאת. מהם האילוצים? מהם האילוצים הבסיסיים שלפחות אני רואה כאילוצים משמעותיים, שמטילה המחויבות הדמוקרטית-ליברלית של מדינת ישראל למבנה החוקתי שלה? ובהקשר של האילוצים האלה, איזה תכנים משמעותיים יכולים להיווצר לתוכן של מדינת ישראל כמדינת לאום? אני רוצה להגיד משהו אחד, בתור, באמת בחרדה שלנו, בהשקעה שלנו למפעל היקר הזה. אם מדינת ישראל תמלא את ארבעת הדברים האלה, באמת בסדר, היא תדאג לגורלו של העם היהודי, תיווצר בתרבויות יהודיות שהן נתמכות ושהן קשורות למערכת החינוך היהודית בצורה טובה, היא תדאג להפוך את מדינת ישראל לביתם של כל יהודי העולם אם הם ירצו בכך. דיינו, הלוואי שאת זה נעשה טוב. בתוך המגבלות, מגבלות הסובסטנטיביות שהמחויבות הדמוקרטית מטילה עלינו כמה שמגדיר את עצם הלגיטימיות שלנו כריבון. אז תודה על ההזדמנות ובהצלחה בכל השאלות שתעסקו בהן.